פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מקץ שנת תשפ"א. בשנה זו פרשת מקץ לא חלה בימי החנוכה. היום האחרון של ימי החנוכה יהיה ביום שישי, זאת חנוכת המזבח, והשבת כבר תהיה שבת מחוץ לימי החנוכה. ויות וכך נדבר בעזרת השם היום על ענייני פרשת שבוע ולא על חנוכה. כדי אבל מה שנקרא שלא להשאיר את המקום בלי חותם של חנוכה, הרי בסך הכל אנחנו היום בנר שביעי של חנוכה, אז בכל אופן משהו ענייני חנוכה כן חייבים לחבר, אז קצת מה שנקרא נחזור על דברים שאמרנו בשבוע שעבר ונוסיף לזה גם כמה וכמה דברים חדשים. הזכרנו בשבוע שעבר את דברי השל"ה הקדוש בספרו שני לוחות הברית, דברי המגלה עמוקות בפרשת מקץ, שכל גזרות היוונים מכוונים כנגד יוסף הצדיק. אומר השל"ה הקדוש, לכן תמיד הפרשיות האלה שעוסקות בענייני יוסף הצדיק, פרשת וישב, פרשת מקץ, פרשת ויגש, אלה הפרשיות שתמיד נופלות בימי החנוכה, או לפני או אחרי, בפרשת וישב ביחד עם פרשת מקץ, אלה שתי פרשיות שבאות בחד המחתא פעמים. פעמים חנוכה מתחיל בפרשת וישב ונגמר במקץ, יש לך חיבור של שניהם ביחד בנושא הזה. ולכן כותב הספר שני לוחות הברית, כי היות וגזרות היוונים היו מסביב ליוסף הצדיק, אז האלה תמיד הפרשיות האלה חלות בימי החנוכה. מי שהגדיל לעשות ועוסק בזה הרבה זה המגלה עמוקות בפרשת השבוע שלנו על פרשיות השבוע, וגם בביאורו לפרשת ואתחנן באופן רנ"ב כותב המגלה עמוקות שכל גזרות היוונים היו מכוונות כנגד יוסף. והשילטי גיבוירים מביא ראיה בפרשת השבוע, רמז לחנוכה, תבוח, טבח והחן, אומר תיקח את החטא של טבח וצרף לזה את המילה והחן, קיבלת את המילה חנוכה בפרשת השבוע. אבל זה רלוונטי רק כאשר חנוכה חל בפרשת מקץ, השנה זה לא חל בפרשת מקץ. אבל הדברים ידועים ומפורסמים, והמגלה עמוקות מתחיל בפרשת השבוע, שארבע התיבות הראשונות שישנם בפרשת השבוע, ויהי מקץ שנתיים ימים, סופי התיבות שלהם בגימטריה 180, כנגד 180 שנות שלטון היוונים בירושלים. הם שלטו שם 180 שנה, כמו שראה יעקבינו בחלום הסולם, הוא ראה את צר מלכות בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד, צר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, ושר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד. אז השלטון שלהם היה 180 שנה, והזכרנו מה שהוא כותב, שזה מכוון כנגד יצחק אבינו. יצחק אבינו חי 180 שנה, והיוונים שלטו בימי בית שני, ובית שני מכוון כנגד יצחק אבינו כידוע, הבית הראשון כנגד אברהם אבינו, השני כנגד יצחק והשלישי כנגד יעקב, ולכן הם שלטו שמה כשנותיו של יצחק אבינו. רמז נוסף שמביאים המפרשים, כתוב בפרשת השבוע, יעשה פרעה ויאבקד פקידים על הארץ וחימש את ארץ מצרים. כותבים המפרשים, אחידה ועוד וחימש, ראשי תיבות, חודש, שבת מילה, רמז לענייני החנוכה, כך מובא. למדנו מכאן כלל, והכלל הוא שגזרות היוונים היו כנגד יוסף הצדיק, וכותב המגלה עמוקות, יוסף הצדיק הסמל שלו הוא שבת, כמו שכתוב תבוח טבח ואכן, אומרים חז"ל אין ואכן אלא שבת, שנאמר והכינו את אשר יביאו, אז זה העניין של שבת. וחוץ מזה גם יש לנו ברית מילה גם כן כנגד יוסף, כי גם בפרשת השבוע יוסף ציווה על כל המצרים למול, כך כתוב, בפסוק ויאמר פרעה לכל מצרים לכו אל יוסף אשר יאמר לכם תעשו, אומר רש"י במקום, לפי שהיה יוסף אומר להם שימולו, אז הוא ציווה אותם למול. אז ממילא הגזרה הזאת שהיוונים גזרו על מילה היה כנגד יוסף, שהוא זה שהרבה את מצוות המילה.
מה הוא רצה על ידי זה שימולו, מה הייתה המטרה שלו בזה, יש המון פירושים, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. הכלי יקר אומר פירוש, הוא אומר שהעורלה נקראת בשם חרפה, כך הוא כותב, כך מופיע אצל פרשת שכם, כי חרפה היא לנו, כך אמרו בניו של יעקב אבינו, וגם הרעב נקרא בשם חרפה, נכון? חרפה רעב. אז הוא אומר, בזכות העניין הזה של החרפה, של הסרת החרפה של העורלה, גם תוסר הרעב, וזה מה שהוא רצה, כך כותב הכלי יקר בפרשת השבוע. אנחנו בעזרת השם היום רוצים לעסוק בנושא החלומות. האמת היא שנושא החלומות הוא תמיד רלוונטי בכל עת ובכל שעה, גם בשיעורים, רוב האנשים מתקשרים בשיעורים דרך ענף החלומות, אז תמיד זה נושא אקטואלי. אבל האמת היא שחלומות זה נושא מאוד מאוד רחב, ואפשר לתת על כך כמה שיעורים. אם זה לא היה נופל בחנוכה, היינו יכולים לעסוק מפרשת וישב, מהחלומות של יוסף, והחלומות של שרה משקי בפרשת וישב, החלום הסולם. יש לך כאן פרשיות רוטפות שהכל עוסק בענייני חלומות, עד פרשת השבוע שלנו, חלומותיו של פרו, או חלומו של פרו, תכף נראה שזה חלום אחד. אז למילה, הנושא של חלומות תופס דפים שלמים בגמרא במסכת ברכות בפרק הרואה, ואם חז"ל נתנו לזה כל כך הרבה דגש ונותנים דפים שלמים לנושא של חלומות, זה לא בכדי חז"ל אומרים שחלום הוא אחד מ-60 בנבואה. אז צריך לדעת שלא מתייחסים לזה סתם ככה בחלומות, למרות שידועה אמרה שאומרים כולם שאחד בא לאיזה אדמו"ר ואמר לו, כבוד הרב, כל לילה אבא שלי בא אליי בחלום, מה לעשות עם זה? אמרתי, שם פחות, הוא יבוא פחות. השאלה, כמה אתה יושן ולפי זה כמה חלומות באים עליך. אז לכן, אני לא אומר לכם מה זה החלומות, הנושא של חלומות הוא נושא מאוד רחב ומאוד עמוק, יש בזה כמה וכמה נושאים וכמה וכמה וריאציות, איזה חלומות מתייחסים, וזה לא מתייחסים למה צמים, למה לא צמים, חלומות הולכים אחר פתרון, לא הולכה אחר פתרון, הגמרא עם בידה, בן הדיה בגמרא במסכת ברכות, והגמרא מביאה על 24 פותרי חלומות שהיו בירושלים. כל הדברים האלה זה סוגיות רחבות מאוד ועמוקות מאוד בגמרא במסכת ברכות, אנחנו לא הולכים לעסוק בזה, אני כבר מודיע מראש, אני רוצה להתמקד בנושא אחד, והנושא הוא שני חלומות שקשורות אחת בשנייה, סוף פרשה הקודמת, חלומותיהם של שר המשקים ושר האופים, והחלום הבא זה החלום של פרו, כאן שתי חלומות עם פרות ושיבולים, וננסה בעזרת השם לחבר אותם ביחד. האור החיים הקדוש עומד על השאלה, והיא מקץ שנתיים ימים ממה? שנתיים ימים, והיא מקץ, נסגרמו השנתיים ימים, איזה שנתיים ימים? כותב האור החיים הקדוש, ירמוז לצערו של אותו צדיק, שנתעכב עד ששלמו שתי שנים, אשר חלמו שר המשקים ושר האופים, אז היה לו לצאת. זאת אומרת, כשנגמרו השנתיים ימים מהחלום של שר המשקים שקראנו בשבוע שעבר, שיוסף הצדיק היה צריך לצאת, והיא מקץ, אומר מה זה והיא מקץ, שנאמר קץ שם לחושך. חז"ל במדרש, בפרשת השבוע, מביאים על זה פסוק בספר איוב, קץ שם לחושך, הכוונה שנגמר התקופה של החושך, הבור שבו היה יוסף נקרא בלשון חושך, כמו שכתוב במחשכים, הושיבני כמתי עולם, בור של כלא נקרא בשם חושך. היציאה ממנו נקראת יציאה מאפלה לאורה. זה פירוש הדבר, קץ שם לחושך. והוא סיבה לצערו של צדיק שנתיים ימים. ובזה הרווחנו גם תחילת זה החשבון של שנתיים, כותב האור החיים הקדוש, שהוא לחלומו של שר המשקים שהיה זמן זכירת יוסף לטובה. בטעם שתי שנים, למה הוא ישב עוד שנתיים בכלא מעבר למה שנגזר עליו על 10 שנים קודם, שאמר זכרתני והזכרתני, וכנגד כל זכירה מנה השם זיכרונו בראש השנה שהוא זמן הזיכרון. אומר החיים הקדוש, למה הוא עכשיו שנתיים? כי הוא אמר זכרתני והזכרתני, אז למה לא יומיים? הוא אומר פשוט מאוד, כי יום הזיכרון של עם ישראל הוא ראש השנה, ונתן הקדוש ברוך הוא פעמיים לשכוח אותו, שני ימי זיכרון, שני ראש השנה, לכן זה לקח שנתיים, כי בדרך כלל מה הקדוש ברוך הוא כזוכר כל הנשכחות אתה, ואין שכחה לפני כיסא כבודך, ואתה ביקשת ממנו לזכור אותך,
אז המילא עכשיו אתה תשב שני ראש השנה, יעברו עליך שני ימי זיכרון, אלה הדברים שאומר אור החיים הקדוש. בא אור החיים וממשיך הלאה, אחרי שהוא מסביר לנו את העניין הזה, שואל אור החיים הקדוש. כתוב, האם מכה שנתיים ימים, הוא פרו חולם, היה לו לומר, הוא פרו חלם. מה זה פרו חולם? או ויחלום פרו. מה זה מה שכתוב בפסוק, הוא פרו חולם. אומר אור החיים הקדוש, אכן הכתוב מוסב על העניין הראשון שסיפר בפרשה שקדמה. הנושא הזה שהפרשה מדברת עכשיו זה המשך של הפרשה הקודמת. במה שם עסקה התורה? בחלומו של שר המשקים. לענייננו הוסיף לומר ופרו גם כן חולם. כלומר, אומר אור החיים הקדוש, והכוונה בזה, כי אם שר המשקים לא רצה לזוכרו על ידי חלומו, עשה השם שגם פרו יחלום, ובזה נתחייב על כוחו לזוכרו. אומר אור החיים הקדוש, דבר נפלא, אתה יודע למה פרו חולם? פרו חולם כי שר המשקים לא זכר את מה שהוא הבטיח. אם הוא היה זוכר את מה שהבטיח, פרו לא היה צריך לחלום. הוא היה משחרר אותו מהכלא, והיום יוסף היה מהבחור משוחרר, שגר בתוך מצרים באיזשהו מקום, ולא היה צריך לזכור אותו. אבל היות ושר המשקים שכח אותו, צריכים להחזיר לו את הזיכרון, צריכים להרנן לו את הזיכרון. איך מרעלים לו את הזיכרון? ופרו חולם, יוצא שכל מה שפרו חולם, אומר אור החיים הקדוש, זה בגלל שפרשה הקודמת כתוב ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. אם הוא היה זוכר אותו במשך השנתיים האלה, אז פרו לא היה צריך לחלום, הוא היה בחור משוחרר ומסתובב לבד. ושיהיה רק כתוב, ושיעור הכתוב הוא, אז זה הדרך. עכשיו הוא בא להסביר את הפסוק. ולא זכר שר המשקים את יוסף, ואם יקה שנתיים ימים, המתין שנתיים ימים של העונש שזכרתני והזכרתני, ולכן גם פרו חולם. ואז נזכר כבר, אומר אור החיים הקדוש, שר המשקים, ולכן וידבר שר המשקים בעל כוחו לאמור, ושם איתנו, ויפתור לנו את חלומותינו. אומר החיים הקדוש, זה הכל המשך אחד. ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו, זאת הייתה הסיבה, ואם יקה שנתיים ימים, אז הוא פרו חולם. כי אם היה זוכר אותו, אז לא צריכים את החלום הזה, הוא היה מוציא אותו ממילא. היות והוא לא הוציא אותו, אז פרו היה צריך לחלום. אלה הדברים שמסביר אור החיים הקדוש, בעניין הזה להסביר מה מונח כאן, בחיבור שיש, אם ואם יקה שנתיים ימים, הפרשה הקודמת. טוב, אני רוצה ברשותכם קצת להיכנס לחלומות הקודמים, ששר המשקים לפני שניכנס לחלום של פרו. חז"ל הקדושים בביור של חלומות שר המשקים ושר האופים מביאים פסוק בתהילים, לכו חזו מפעלות אלוקים, נורא עלילה על בני אדם. אומר לנו דוד המלך, תסתכל לפעמים איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. תסתכל את המפעל של הקדוש ברוך הוא, אתה זוכר את כל המפעל? תסתכל על המפעל, לפעמים זה דבר יפה, איך נסגרים מעגלים. אומר המדרש, הקציף הקדוש ברוך הוא אדונים על עבדיהם כדי לתת גדולה לצדיקים. הקדוש ברוך הוא כאן הקציף את אותם שניים, שר המשקים ושר האופים, בשביל מה? כדי לתת גדולה לצדיקים, יוסף הצדיק. ממשיך המדרש ואומר, עדהו דכתיב פרעה קצף על עבדיו. למה קצף על עבדיו? כדי לתת גדולה ליוסף הצדיק. הקציף הקדוש ברוך הוא עבדים על אדוניהם ליתן גדולה לצדיק, שנאמר קצב בקטן ותרש ליתן גדולה למרדכי. זאת אומרת, כל מה שבקטן ותרש עשו את זה, רצו להרעיל כדי שמרדכי ייכתב בספר הזיכרונות, ובבוא היום יוציאו את זה החוצה וישתמשו בזה. אז תסתכל איך הקדוש ברוך הוא מפעיל את העולם ותתבונן על זה, תסתכל לפעמים במרחב, אל תסתכל במה שנקרא בעדשה צרה, קח עדשה רחבה ותסתכל במבט רחב מה הקדוש ברוך הוא עושה. אז בואו נלמד ברשותכם מה הקדוש ברוך הוא עושה וניכנס לפרשת השבוע שלנו. רש"י כותב על הפסוק ויהי אחר הדברים האלה שקראנו בשבוע שעבר, אומרת התורה, ויהי אחר הדברים האלה חטאו משקי מלך מצרים והאופה לאדוניהם. רש"י כותב מה זה ויהי אחר הדברים האלה, לפי שהרגילה אותה ארורה את הצדיק בפי כולם לדבר בו. מה היה הכותרות הראשיות בעיתונים באותו זמן? היה בחור שבא מארץ ישראל ועשה ככה וככה, וכותרות הראשיות תפסו את זה שהיא צעקה ברחובות, והיא צעקה, עברי לנו אבן עברי לשחק בנו, והרימו את קולי, והקרא בקול גדול, והוא ברח. זה הכותרות, כולם ראינו אותה,
והיא הייתה מה שנקרא תפסה, תפסה את הפוקוס בהדשה, כולם הלכו לראיין אותה. הקדוש ברוך הוא רצה להוריד את זה מסדר היום, כי זה מה פתאום יוסף לא עשה שום דבר, אז מה הוא עשה? מיד ארגן את הזבוב הזה בקוש של שר המשקים, ואת החתיכת אבן בתוך ההוגה של שר האופים, ובאותו רגע שזה קרה, אז הכותרות ירגו, כי הוא פיטר את שניהם ביום אחד, גם את שר האופים וגם את שר המשקים, והכותרות התחלפו ברגע. פרעה פיטר היום את שר המשקים ושר האופים. כמובן שהיה כותרות, למה? זבוב, אבן, משרד הבריאות, מה התקן, מה התקן של המסננת, ומה הגודל של הזבוב, ושלחו אותו לבדיקה בליסטית. היה מה שנקרא תוצר מסביב לעניין הזה של הזבוב והצרור, והנושא ירד מסדר היום, כבר לא דיברו על יוסף, שני שרים בכירים שפותרו מהקבינט, אז זה ודאי הפך אירוע. אז זה מה שזה נעשה כאן, השתיקו אותו. אומר המלבים, תשים לב איך כתוב בפסוק, ויהי אחר הדברים האלה, חתום משקה מלך מצרים והאופה. שואל המלבים, אני לא מבין, מה זה לא כתוב כאן? חתום משקה מלך מצרים והאופה למלך מצרים. לא, אצל משקה כתוב מלך מצרים, ואצל האופה לא כתוב כלום. אני חוזר, ויהי אחר הדברים האלה, חתום משקה מלך מצרים והאופה. תכתוב, חטאו משקה והאופה למלך מצרים. לא, משקה למלך מצרים והאופה. אומר המלבים, למעשה, הסיפור הזה של שר המשקים, הוא לא אשם בכלום. הוא לא אשם בכלום. בן אדם שנכנס לו צרור בתוך ההוגה, הוא אשם. למה הוא אשם? למה לא סיננת את הקמח כמו שצריך? היית מנפה את הקמח כמו שצריך, לא נכנס אבנים. מקקאו ששמת בתוכו אין אבנים, מקוקוס ששמת בתוכו אין אבנים, ממה יש אבנים? אם היה שם קמח ולא ניפית כמו שצריך, אז נכנס שם אבן. אז מי אשם? מי אשם? אתה אשם. אומר המלבים, החטא הזה של האופה, של שר האופים, הוא חטא אצל כל אדם. זה לא דווקא אצל משקה מלך מצרים. גם אצל האדם הפשוט שקונה עוגה בקונדיטוריה ובא הביתה עם עוגת שוקולד ומוצא בתוכו אבן, זה דבר לעילה לתביעה רבתי. אבנים? מה יש לך אבנים? הכנסו אבנים בתוך הוגה. זה עילה לתביעה. כאן אתה לא צריך שחטאו למלך מצרים. מה שכתוב, חטאו משקה למלך מצרים, הכוונה לשר המשקים. והאופה לא צריך מלך מצרים, אומר המלבים. כל אדם שניזוק, מצרור שנכנס לו בתוך הוגה, אדם כזה זה כבר עילה לתביעה. אתה לא צריך להיות מלך. אדם פשוט שקנה הוגה במבצע שהיה 2-10, הוא בא הביתה ויש אבנים, הוא לא יכול להגיד לו בעל הקונדיטוריה, תגיד תודה שדחפתי לך אבן במבצע. אין דבר כזה. זה עילה לתביעה שהוא יכול להפסיד כמה מאות אלפי שקלים בעקבות הדבר הזה, אם הוא נתן ביס ושבר שיניים טוחנות, והלך לו שם גשר או משהו, זה עילה לתביעה. העילה הזאת של האופה, אומר המלבים, זה לכל אדם בכל מצב. שר המשקים אומר את התורה, חטאו משקה מלך מצרים. שר המשקים חטא רק בגלל שזה מלך מצרים. אם זה היה במסעדה רגילה, שבא אחד ומגיש לך מסתפוזים, ואיכשהו מגיש מסתפונים, נכנס בתוך הסבוב, אף אחד לא יכול לבוא אליו בתלונות. זה לא כמו בדור שלנו, שכל כוס קפה מגיע עם כיסוי מלמעלה שלא יצטנן. פעם היה כוס קפה, היה בא גלוי, היום אורך השם מביאים לך אותו מחוסה, יש לך היום כוסות עם כיסוי, מקום להכניס קש, מקום שלא יגלוש לך בנסיעה, פעם לא היה דברים כאלה, פעם היה קפה, היה קוד של קפה, לא היה תוספות. כרגע שנכנס זבוב לתוך קוד של המלך, אין בזה שום דבר, אין אבלק. אם זה היה קורה במסעדה, לא יכלת לתבוע את בעל המסעדה. אומר, סליחה אדוני, אני כבר מביא לך קוד תפוזים חדש. אתה ראית שברגע ששמתי על השולחן, נחת פה הדיוק. נכון? אני לא אשם שהזבוב נחת פה עכשיו, זה לא אשמה שלי. וזה דבר מובן מאליו, אתה לא יכול לבוא אליו בתביעה. על מי יש לך תביעה? על אבן זה תביעה לכל אחד, לא רק למלך מצרים. לכן הדגש בפסוק, חטאו למלך מצרים, מי? השר המשקים חטא למלך מצרים. כי זה שנכנס בו והעילה לתביעה זה רק בגלל מה? זה רק שזה הקרה אצל פרעה. אם זה אצל אדם רגיל זה לא עילה לתביעה. פירוש הדבר שמה? שכל החטא הזה שנכנס בו בתוך כוס ופרעה פיטר אותם, זה לא הגיוני. זה לא דבר הגיוני. על מה פיתרת? מה, אני אחראי על הזבובים במדינה?
תגיד לשר הבריאות שיתקין רשתות בכל חלון וירסס את כל האזור שיש, יעשה הדברה איפה שיש מזיקים. מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני הבאת לך משקה, אני ידעתי שיבוא זבוב. מה אתה רוצה מהחיים שלי? אז אין בכלל עילה לתביעה. אז למה הייתה תביעה? התביעה הייתה בשביל דבר אחד, כדי להשתיק את הסיפור עם יוסף. שזה היה תביעה, דבר אחד. בא פענח רזה ואומר, אני לא מבין את החשבון. רש"י כותב, שמתי חתו שר המשקים ושר האופים? ביום שבו יוסף יצא החוצה התביעה עליו, שמה? שהוא ניסה לתקוף את אשת פוטיפר. אז באותו יום זה התפרסם. כמה זמן ישב יוסף בכלא? 10 שנים. מתי שר המשקים ושר האופים חלמו את החלום? בסוף 10 שנים. הוא שואל הפענח רזה, זה לא מסתדר החשבון. למה? כי רש"י כותב ששמו אותם במשמר כמה זמן, אומר רש"י, שם וייתן אותם במשמר בארץ שר הטבחים, אל בית הסוהר, כמה שמו אותם, והיו ימים במשמר. כמה זה רש"י אומר כאן, כמה זה ימים במשמר? 12 חודש, אומר רש"י. שואל הפענח רזה, לא הבנתי. אתה אומר ששר המשקים ושר האופים חתו מתי? כדי להשתיק את הסיפור עם יוסף. מתי הסיפור עם יוסף? לפני 10 שנים. מתי יוסף מדבר איתה? מתי זה? אחרי 9 שנים, הם נכנסו לשנה לכלא. כמה היו במשמר? שנה אחת בכלא. שואל הספר פענח רזה, ומה היה 9 שנים? איפה היה 9 שנים? 9 שנים שמה? שר המשקים ושר האופים חתו, מה עושים איתם? 9 שנים שמדברים רק עליהם? אומר הפענח רזה, כן. אני לא רוצה להביא דימויים מהדור העכשווי. כולנו יודעים, כמה זמן חוקרים פרשה של צוללת? כמה זמן חוקרים צוללת, אה? כמה חוקרים על מה? על סקירה עוינת או סקירה אוהדת? כמה זמן זה כבר? 20 שנה? 70 שנה? כמה זמן זה ייקח עד שזה ייגמר התיק הזה? אומר הספר, פענח רזה, 9 שנים היה דיונים. להעמיד אותם לדין, לא להעמיד אותם לדין. באיזה אשמה להעמיד אותם לדין? לזה, להזמן 333 עדים ולזמן אותם ולפסול אותם ולשים אותו והיועץ המשפטי אינטרס ולא אינטרס וכן אינטרס ולהעביר את זה ומגישים לבית משפט ומושכים ומושכים ולוקחים ולוקחים 9 שנים זה נמשך עד שבסוף דחפו אותם לשנה אחת. למה? למה זה נמשך 9 שנים? כי כל הכותרות תהיה רק בדבר אחד, שר המשקים ושר האופים, חקירה, בלפור, הפגנות, ימינה, שמאלה, ההיראין, הכל שיהיה בלגן, רק שלא ידברו על יוסף, הכל שיהיה. 9 שנים, זבוב, כמעט צמחו כבר מיליארד זבובים החוצה. על מה אתה עושה פרויקט? דנים 9 שנים, בסוף דוחפים אותם לשנה, הכל בשביל מה? כדי להוציא אותם החוצה. לכו חזו מפעלות אלוקים, תראה את המפעל של הקדוש ברוך הוא. תאר לעצמך מה? אומר שר המשקים ומה אומרים שר האופים. תשמע, כזה מין מה שנקרא, כזה חדלי אישים פה כל האנשים האלה. מתיחת הדין, עוולה של הדין, שיחת הדין. הם לא יודעים שמה, שכל הסיפור של הזבוב הזה היה בשביל מה? הכל כדי שמה? שלא ידברו על יוסף. ובשנה האחרונה יכניס אותם לכלא ל-12 חודשים, על מה? הזבוב שהוא לא אשם בכלל. אז מילא הוא נכנס לו סטרור, בסדר, צריך להיכנס לתוך הכלא וגם לצלוט אותו. אבל שרה, מה השם שר המשקים שלך עשו זבוב? אתה תכנס לכלא בסוף לשנה, ומה המטרה? המטרה שלך היא אחת, כדי שתוציא את יוסף מן הבור, זו המטרה. יפה. אם ככה אומר הספר ויטב לב, עכשיו בוא תראה מה קרה. יושבים בתוך הכלא, ויוסף פותר את החלום של שר המשקים, ואומר לו, 3 הסרגים, 3 ימים, הם הכל בסדר גמור. בסוף מה אומר לו? בעוד 3 ימים יישא פרעה את ראשך וישיבך על קניך ונתת כוס פרעה בידו כמשפט הראשון אשר ראית משקהו. שואל הספר ויטב לב וקדם לו כבר רבי עקיבא איגר, כולם שואלים מה פירוש הדבר? אתה תחזור בחזרה, תשקה אותו כמשפט הראשון אשר ראית משקהו. מה קשור פה המשפט הראשון? אתה תחזור בחזרה, מה זה קשור למשפט הראשון? כך שואל הספר ויטב לב. אומר דבר נפלא ביותר, אמר לו יוסף הצדיק, תגיד, זה נראה לך הגיוני? בגלל זבוב מכניסים אותך לכלא לשנה, זה נראה לך הגיוני? עיבוטים שנמשך 9 שנים, אז למה נכנסת בדיוק ב9 שנים האחרונות? 9 שנים מתנהל דין, כן יעמיד אותך לדין, לא יעמיד אותך לדין, כן השם, לא השם, בסוף נכנסת לשנה. ואני אומר לך עכשיו, שבעוד 3 ימים אתה חוזר בחזרה לתפקיד, תגיד,
מה קרה עכשיו יקרה עוד פעם? אומר הספר ויתבלט. מה יקרה עכשיו אם בעוד חודש שוב פעם ייכנס לך זבוב? שוב פעם ייכנס לך זבוב. אתה הולך לחזור לכלא? אתה חוזר בחזרה כמו לפני המשפט הראשון. לפני המשפט הראשון, זה לא הגיוני שיעמיד אותך לדין? למה לא הגיוני? כי הזבוב שנכנס לתוך הכוס לא מעמידים לדין. אז למה נכנסת לפה? אתה יודע למה? אם זכרתני והזכרתני ועושתני מן הבית הזה. התפקיד שלך להוציא אותי. אם אתה תזכור להוציא אותי, לא יבואו זבובים יותר. אין, לא צריך אותך יותר, הכל בסדר גמור. וגם אם יבואו זבובים, אתה לא תיכנס יותר. למה? כי אתה חוזר למצב כמו לפני המשפט הראשון. לפני המשפט הראשון זה לא הגיוני שאדם שנכנס לו זבוב בתוך הכוס ייכנס לתוך הכלא. לא הגיוני, אותו דבר גם זה לא הגיוני. אז תדע לך שכל מה שנכנסת לפה, וכל מה שהעיוות הדין נמשך 9 שנים, וכל מה שקורה איתך מטרה אחת, מה המטרה? כדי להוציא אותי מפה. לכן אומר, אם זכרתני וזכרתני ועושתני מן הבית הזה, מה המטרה? המטרה היא שהקדוש ברוך הוא שם אותך לפה, כדי להוציא אותי מן המקום הזה. בא ספר הכתב והקבלה, ושואל שאלה נפלאה. כתוב בפסוק, כי אם זכרתני איתך, שואל הספר הכתב הקבלה, מה זה אם זכרתני איתך? אם זכרתני, גם לא אם זכרתני, אם תזכרני, לא אם זכרתני, אם זכרתני, משמע שמה, שזה דבר עבר. זאת אומרת, אם תזכרני בעתיד, שאתה בוא לפני פרות, תזכור אותי. לא אם זכרתני, זכרתני זה עבר, ומה זה איתך? אומר הספר הכתב והקבלה, דבר נפלא. אמר לו יוסף, תשמע, שר האופים אין לי שום קשר לחלום שלו. ולכן תלו אותו ונגמר העניין. אתה, שר המשקים, ממשיך להיות מחובר איתי. אתה איתי ביחד ולא יעזור לך שום דבר. לכן הוא אומר לו, כי אם זכרתני איתך, אנחנו שניהם ביחד. אומר הספר הכתב הקבלה ונאמר על התוספת. מה חלמת? חולם שר המשקים, מה? הוא בחלומי והנה גפן לפניי. הוא בגפן 13 רגים, נפלא ביותר. תגיד, למה לא חלמת על פריאות הדר? ובחלומי 3 עצי תפוזים, פרי הדר, ואשחט את התפוזים, ואתן למלך. למה החלום שלך על ענבים? למה על ענבים? אשחט ענבים? לא שאלה כל כך קשה. אתה מדבר איתי על מיץ ענבים. אם היית מדבר שיש לו יין ועושה יין, אתה מדבר על מה? על ענבים. אותו דבר יכול להיות גם תפוזים, אותו דבר יכול להיות גם מיץ גזר. יכול להיות כל סוגי מיצים שאתה רוצה. למה דווקא אתה חולם על ענבים? אתה יודע למה? כי ענבים שייך אליי, הוא לא שייך רק אליך. למה ענבים שייך אליי? כי אני רואה בחלום שלך את עם ישראל יוצא ממצרים. למה? כי יציאת מצרים נקראת בפסוק בתהילים גפן ממצרים תסיע. אני לא רואה רק את החלום שלך, אתה חולם על עצמך, אתה חוזר להיות שר המשקים. אני רואה את עצמי בתוך החלום. ולכן אומר, אם זכרתני איתך, כי אני נמצא בתוך החלום הזה. איפה אני נמצא? במה שכתוב בפסוק, עם ישראל נקרא בשם גפן. והיא כפורחת עלתה ניצה, הוא מדבר עליי, שאני מתוך הבור הזה עתיד לפרוח ולעלות למעלה. ולכן מה שכתוב, שאתה בתוך החלום שלך מונח כאן חלק מהחלום שלי, מהתפקיד שלי בעולם הזה. אז לכן הוא אמר, אם זכרתני איתך, שלא תחשוב שהחלום הוא שלך בלעדי. החלום שלי ושלך הולכים ביחד. הראיה, חז"ל במדרש בפרשת שבוע שעבר אומרים, 4 פעמים נאמר קוץ בפרשת שבוע שעבר בחלום שר המשקים, וכנגדם אנחנו שותים בליל הסדר 4 כוסות. 4 הכוסות, 1 הדעות, חוץ מבהוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, 1 הדעות, למה יש 4 כוסות? כנגד מה? 4 הכוסות כנגד 4 הכוסות של שר המשקים. יוצא, אומר לו יוסף, החלום שלך הוא לא חלום פרטי, הוא לא חלום שלך. שר האופים היה חלום פרטי שלו, תלו אותו נגמר. בחלום שלך גם אני נמצא בתוכו. לכן אומר לו, אם זכרתני איתך, כי אני חלק מהחלום הזה. החלום הוא על גפן ולא על פירות הדר, כי עם ישראל נמשל לגפן. אם עם ישראל נמשל לגפן, אתה נמצא איתי בתוך החלום הזה. עד כאן הדברים שאומר הספר כתב הקבלה. אומר הכלי יקר, והיה כאן 2 חטאים, ויוד והיה כאן 2 חטאים, לכן גם אומר שר המשקים בפרשת השבוע שלנו, את חטאיי אנוכי מזכיר היום.
שואל, למה הוא אומר את חטאי? אז צריך לומר את חטאי אני מזכיר היום. אם הוא אומר את חטאי, משמע שיש כאן שתי חטאים. איזה שתי חטאים? אומר הכלי יקר, כי עבירה גוררת עבירה. בראשונה, אף על פי שעלה יוסף בזיכרונו, מכל מקום לא זכרו בפני פרעה לטובה. וזה גרם לבסוף, שכחו לגמרי. ואפילו בזיכרונו כבר לא עלה יותר. ועל שתי עבירות אלו, אמר את חטאי, אנכי מזכיר היום, היינו שני חטאים. מה שחטא ליוסף, ומה שחטא לפרעה. כך אומר הכלי יקר, בפרשת שבוע שעבר. אומר הכלי יקר, אז למה הוא ישב שנתיים? אז האור החיים הקדוש אומר שהוא ישב שנתיים, למה? כמעט שהוא אמר זכרתני מזכרתני, אז הוא נלט לשבת מה? שתי ימי זיכרון, שתי ימי ראש השנה. בספר שנקרא תוספת ברכה, הוא אומר למה הוא ישב שנתיים? כי הוא פנה ואמר זכרתני מזכרתני, והגמרה בברכות דף נ"ח אומרת, אין המת משתכח מן הלב, אלא לאחר י"ב חודש, ויות הוא אמר ששכחה באה לאדם אחרי י"ב חודש, לכן הוא אמר זכרתני מזכרתני, אז יש פעמיים י"ב חודש, לכן המספר הזה כנגד שנתיים, כך אומר הספר תוספת ברכה. בא הכלי יקר ואומר, ולמה שנתיים? הוא אומר דבר פשוט מאוד, אמר זכרתני מזכרתני, ואומרים חז"ל, היות והוא אמר את המילים האלה, אז כאילו נטע בו תקווה. אם זכרתני יש תקווה, ואם לא, עבדה התקווה. יוסף אמר, אתה צריך לזכור אותי, אם לא, עבדה התקווה ממני. נמצא ששתי תיבות אלו כוללים עיקר האבון, והכן כנגדם יצא בת קול ואמרה, תשכח. ולא זכר שרה משכים את יוסף וישכחהו, כי תשכח עולה למספר אם זכרתני. אם זכרתני זה אותו גימטריה, כמו תשכח אומר הכלי יקר, לכן הוא שכח אותו. והכן ניתן הדין שיהיה עצור עוד שתי שנים. למה? כי ימות השנה 365 ימים, ושנתיים כמה זה? 730, ותשכח בגימטריה 728, מה חסר לך? יומיים. אז היומיים האלה ושנתיים ימים, הכוונה לשני ימי ראש השנה, ושני ימי ראש השנה ביחד זה יוצא לך 730, כנגד זה יוצא שיות ואמר זכרתני וזכרתני, היה צריך לקוש שם שנתיים, והשנתיים האלה זה הגימטריה של תשכח פחות יומיים, ולשמי ראש השנה שממלאים אותם. אני רוצה ברשותכם, לפני שנגיע לחלומו של שר המשקים, של פרעה ושר המשקים, לעמוד על פסוק שהמדרש מדבר עליו בפרשת השבוע. על הפסוק ויריצוהו מן הבור, אומרים חז"ל במדרש הפרשת השבוע, שתי פסוקים מספר קהלת בפרק ד', מבית הסורים יצא למלוך, זה יוסף הצדיק, שיצא מבית האסורים של פרעה. מבית הסורים יצא למלוך, על מה התכוון שלמה המלך? הוא התכוון על יוסף הצדיק, שאיך יצא מבית הסורים, מלך. יצא למלוך, שנאמר וישלח פרעה ויקרא את יוסף, ויריצוהו מן הבור. אתה רואה שמתוך הבור ישר להיות מה שנקרא שצריך מישהו אפילו מחבל התלייה מורידים אותו, זה מתוך הבור עלה למעלה. מה ממשיך בפסוק? כי גם במלכותו נולד רעש. מה ההמשך של הפסוק? גם במלכותו נולד רעש. אומר המדרש, במלכותו של יוסף, באותו רגע שיוסף נהיה מלך במצרים, נולד רעש חדש. מי זה רעש? פוטיפר נהיה עני מרוד. למה? כי כל מה שפוטיפר התאשר, למה? אומרת התורה בפרשת שבוע שעבר, ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף. אז כל מה שהבית שלו התברך בגלל מה? בגלל יוסף. ברגע שיוסף עלה לגדולה, פוטיפר ירד מהשירות שלו. וזה מה שכתוב בהמשך של הפסוק, כי גם במלכותו, ברגע שיוסף נהיה מלך, נולד רעש. מי זה הרעש שנולד? זה פוטיפר שנהיה עני מרוד, כך אומר המדרש. ממשיך המדרש פסוק נוסף בקהלת, פרק ד' פסוק ט"ו, ראיתי את כל החיים המהלכים תחת השמש עם הילד השני אשר יעמוד תחתיו. אומרים חז"ל במדרש, גם הפסוק הזה מדבר על יוסף. מה הפירוש של הדבר? את כל החיים המהלכים תחת השמש זה יוסף, עם הילד השני אלו שתי שנים שנוספו לו. ולמה נתווספו לו בית שנים, שואל המדרש? כדי שיחלום פרעה ויתגדל על ידי חלום, שנאמר ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם. פירוש הדבר, למה הוא נשאר שנתיים?
לא בגלל זכרתני נזכרתנו כמו שאומר, אומר המדרש כדי שפרו יחלום ויוסף יצא החוצה על ידי חלום של פרו, לא על ידי הטובה של שר המשקים שיזכור אותו, אלא שיתגדל על ידי חלום. שואלה יפה תואר, למה אתה צריך שיתגדל על ידי חלום? שיגיד שר המשקים בפרשה הקודמת, ברגע שהגיעה החנינה הנוספת, יום החנינה הנוספת, שיגיש בקשת חנינה ליוסף, והוא יצא שם על ידי שר המשקים. למה הוא צריך להתגדל על ידי החלום של פרעה? למה הוא צריך רק עוד שנתיים בשביל זה? אומר היפה תואר פשוט מאוד. אם פרעה היה חולם את החלומות שלו לפני שנתיים, והיה אז, מה שנקרא, הייתה נפשו מבקשת לצאת, יוסף היה פותר את החלום, אבל זה לא היה חל מיד. היה אומר לו, שמע, עתיד להיות, אז אומרים, שמע, אתה מדי. אבל באותו רגע שמה, אבל ישנות החלום פעמיים, למה? כי ממהר האלוקים לעשותו מיד, עכשיו על המקום, מתחילים שבע שנות טובה, ראו על המקום שברוך השם יש פרנסה ושפע. אז ראו שמה? שהפתרון שלו באמת אמיתי, ולכן התגדל. אז עד הרבה, זה שסיבב עכשיו לחכות שנתיים, כדי שיגיע הזמן של הרב, והגיע הזמן של הסובה, ואז על ידי זה נתגדל. אומר הספר זה רברך. ולדעתי פסוק זה, יש לו הסבר אחר. מה ההסבר שהוא נותן לפסוק הזה? ראיתי את כל החיים המהלכים תחת השמש זה יוסף, שבזכותו היו כל בני האדם מהלכים על הארץ. אלמלא יוסף פתר את החלום לפרעה, מה היה קורה? היה רעב בעולם. אם היה רעב בעולם, אין מה לבוא למצרים לקחת אוכל, כי גם במצרים אין אוכל. ומה קורה אם אין במצרים אוכל, מה קורה? כל העולם מת. למה? מצרים סיפק את האוכל לכל העולם. אם לא היה אוכל בכל העולם, אז העולם היה מת. אז בזכות מה העולם חי? בזכותו של יוסף. אז יוסף הצדיק בזכותו, כל האנשים מהלכים. אומר שלמה המלך, ראיתי את כל החיים המהלכים תחת השמש. זה שאתה רואה בני אדם שנשארו לחיות תחת השמש ולא מתו ברעב שהקדוש ברוך הוא הביא את העולם, זה בזכות יוסף. יוסף הוא הביא אוכל. וזה מה שנאמר בפסוק, כתוב, בכל הארץ באו אל יוסף. איפה באו? מכל העולם באו לשבור אוכל. איפה? במצרים. אז איך אנשים המשיכו להתקיים? הכל בזכותו של יוסף, אז הכל בזכותו. וזה מה שאמרו לו אנשים במצרים, תן לנו אוכל ונחיה ולא נמות. משמע שלמלא האוכל של יוסף, כולם היו מתים. אומר שלמה המלך, ראיתי את כל החיים המהלכים תחת השמש. מי זה? זה יוסף, בזכותו אנשים חיים. מה ההמשך? עם הילד השני אשר יעמוד תחתיו. עם הילד זה יוסף. יוסף נקרא בשם ילד. למה הוא נקרא בשם ילד? כתוב, אמר ראובן, הילד איננו, ואני אנה אני בא. אז השם ילד זה שם של יוסף. השני, אלו השנתיים נוספות שנוספו ליוסף. ולמה נוספו לו? כדי שיתגדל על ידי חלום. שואל הזרע ברך, מה צריך את החלום הזה? בשביל מה צריך? אומר המדרש דבר נפלא, ופרעה חולם, שואל המדרש, ושאר בני אדם אינם חולמים. פרעה חולם, מה הוא משהו מיוחד? פרעה חולם, כל בני אדם חולמים. יש מקורות שכתוב שאדם חולם כל לילה, רק הוא לא זוכר בבוקר מה הוא חלם. אז הוא חולם כל הזמן, אז מה זה פרעה חולם? מה האטרקציה הגדולה של פרעה חולם? אומר המדרש, וכל הבריות אינם חולמים, את מה, פלא, אלא חלומו של מלך הוא חלומו של כל העולם כולו. שמלך חולם חלום זה לא חלום של אחד, כל העולם כולו כתלוי בחלום הזה. פירוש הדבר, חלום של אחד שמולך בכיפה כמו פרעה, החלום שלו זה חלום של כל העולם. אם חלומו של פרעה זה חלום של כל העולם, אז פותר החלום, הוא לא פותר חלום של בן אדם, הוא פותר חלום של כל העולם כולו. אומר הספר ליקוטי שושנים דבר נפלא, הוא אומר, איפה השכל של שר המשקים? אדם חסר בינה. למה? אם הוא שומע שפרעה חלם חלום על שבע פרות ושבע פרות ושבע שיבולים ושבע שיבולים, והוא יודע שיוסף יצטרך לפתור חלומות, אז מה הוא עושה? היה צריך ללכת לתוך הבור וקבל, אומר יוסף, אל תשאל, חלמתי חלום שבע פרות שבע פרות, שבע שיבולים שבע שיבולים, מה הפתרון? היה אומר לו את הפתרון, היה רץ לפרעה, אומר לו, פרעה, עלה לי רעיון, חבל הזמן, מה שהחרטומים והחכמים לא העלו. ומה היה קורה? היה משדרג אותו, מה? היה הופך אותו ברגע אחד לראש ממשלה חליפי. ברגע אחד, משר המשקיעים, היה מקבל דירה בבלפור על המקום. איזה טמבל, מה הלכת להריץ את יוסף? רד אתה לתוך הבור,
ותגיד לו, יוסף, מה הפתרון של החלום הזה? שואל הספר ליקוטי שושנים, איפה השכל שלו? מה התשובה? הוא אומר, הוא ודאי לא יכל לעשות את זה, למה? פשוט מאוד. אם אתה אומר שחלומו של מלך, זה חלום של כל העולם כולו, אם הוא היה בא בתור אדם פרטי ואומר, חלמתי שבע פרות שבע שיבולים, והיה מה אומר, שבע שיבולים פרות שמנות, ושבע רזות, ושבע שיבולים מלאות, ושבע שיבולים שטופות. אומר לו, פשוט מאוד, שבע חודשים אתה תאכל, תראה כמו פרה, ואחרי זה אתה תעשה טבעת ותראה כמו פרה רעה. יפה מאוד, היה עושה לו פתרון נקודתי וגומר את העניין. לתת לו חלום שהולך להיות רעב בכל העולם, וסובה בכל העולם, זה לא יכול להיות פתרון רק למי? רק למי שפותר חלומות למלך. אחד שפותר חלום לאדם כזה פרטי, מה הוא יגיד לו? שבע חודשים בעזרת השם לך פרנסה בשפע, ואחרי זה תצא לחל"ת בגלל הקורונה, ושבע חודשים תהיה רעב ללחם. חסר פתרונות, כי זה פתרונות נקודתיים, זה פתרונות אחרים. אומר הספר ליקוטי שושנים, אין ספק אם היה לו שכל, מה היה עושה? היה יורד לכלא ליוסף, אומר לו, שמע, חלמתי עוד חלום, אני רואה שיש לך ברוך השם, רקורד עשיר, אתן לי גם את הפתרון לעניין הזה. למה הוא לא ירד? כי הוא ידע שחלום של פרעה זה לא חלום של אדם פרטי, אלא מה? זה חלום של כל העולם כולו. אומר הספר, זרע ברך, זה מה שכתוב כאן. הוסיפו לו שנתיים, למה הוסיפו לו שנתיים? כדי שיתגדל על ידי חלום של פרעה. אם הוא מתגדל על ידי חלום של פרעה, אז זה לא חלום של בן אדם פרטי, זה חלום של מלוכה. אז כמו שמלך חולם חלום של מלוכה, אז הפתרון הוא פתרון של מלוכה. אז איך יצא יוסף? יוסף יצא כפותר החלום של המלך ומציל את כל העולם מרעב. אומר הספר זרע ברך, נפלא ביותר, מתי היה יום השחרורים מהכלא במצרים? אתה יודע מתי יום השחרורים מהכלא במצרים? תמיד ביום הולדת של פרעה. יום הולדת של פרעה זה יום הולדת של המלכות. יום הולדת של המלכות, מביאים למלך את כל האסירים, אומרים לו בקשה, יש בקשת חנינה מזה, ויש בקשת חנינה מזה, והמלך מחליט, זה משוחרר, זה תוריד לו 5 שנים, זה תבטל לו את העונש הזה, זה רק הכנס, בלי הכלא, זה הכלא בלי הכנס, הוא נותן חנינות, מתי זה היה בימי הולדת. אומר הספר זרע ברך, מתי היה אפשרות לחנינה? אם זה חרטני וזכרתני. מה הוא ביקש ממנו? בפעם הבאה שתהיה חנינה, תמלא טופס בקשה, תגיד יוסף בן יעקב, יושב בכלא על עליית כזב, לא עשיתי שום דבר, ותדע לך שתפלו עליית כזב, תבקש חנינה. עברה שנה אחת, הוא לא הגיש חנינה. הגיעה עוד שנה, הוא לא הגיש חנינה. אומר הספר זרע ברך, תאר לעצמך שהוא היה מגיש בקשת חנינה והיה נותן לו חנינה. היה נותן לו חנינה. איך היה יוסף החוצה? יוסף היה יוצא החוצה, כי אדם עם עוד קלון, שוחרר בעסקת ג'יבריל. זה לא הפשט הוא שהוא שוחרר כי הוא נקי. הוא לא נקי, הוא קיבל חנינה. הוא נשאר עם עוד קלון על הראש, הוא עשה את המעשה הזה של אשת פוטיפר, הוא נשאר מה שנקרא עם הלכלוך על השכל, ועכשיו נתנו לו רק חנינה. אבל זה לא אומרים שהחנינה אומרת, בתלם ובתולים לא שרירים ולא כאום. לא, אלא מה? הוא קיבל חנינה, אז איך הוא יוצא החוצה? הוא יוצא עם ראש שפוף, אף אחד לא רואה אותו, יצא בכלא יחד עם כל האסירים, מכניסים אותם לאוטובוס ולוקחים אותם כל אחד למקום שלו, זה שחרור אסירים. הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יצא ככה. מה רצה הקדוש ברוך הוא שהוא יצא? בראש מורם, עם הראש למעלה, בפני כולם. הוא בא בפני פרעה, בחור בן 30, מריצים אותו מן הבור, שמעתי תשמע חלום לפתור אותו. על המקום מה? מתוך הבור, מבית האסורים יצא למלוך, זה יוסף הצדיק. אומר הספר זרע ברך, זה מה שכתוב כאן. הקדוש ברוך הוא יכל להוציא אותו מה? כאדם שעובר את התהליך שעוברים כל האסירים. וזה מה שכתוב בפסוק, ראיתי את כל החיים המהלכים תחת השמש. אומר הספר זרע ברך, זה אלה שיצאו מתוך הכלא. למה? כי הכלא זה לא תחת השמש. בכלא יש חושך, במחשכים הושיבני כמתי עולם, יש שם חושך. רצה הקדוש ברוך הוא שמה? ראיתי את כל החיים המהלכים תחת השמש, אלה כל האסירים שיצאו בעסקה של שחרור עבדים כל יום הולדת. כל יום הולדת פרעה שחרר. אבל אצל יוסף זה לא ככה. מה אצל יוסף? אצל יוסף רצה הקדוש ברוך הוא שמה? עם הילד השני אשר יעמוד תחתיו, שישאר שם עוד שנתיים, בשביל מה? כדי שיצא החוצה אחרי שנתיים כפותר חלומות למלך.
זה מהלך אחר לגמרי. הוא נעשה אדם גדול, נעשה אדם מפורסם, נעשה, הוא לא יוצא עם ראש כפוף, הייתי בכלא וקיבלתי חנינה. לא! ישנם אנשים שלא מבקשים בקשת חנינה. למה? אומר, אני לא רוצה לצאת בחנינה, אני צריך לשבת בכלא, יושב עד הסוף. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא תצא בחנינה, אתה תצא בראש מורם, שכולם ידעו מי זה יוסף הצדיק, והפתרון של המלך הוא פתרון של כל העולם, והפתרון שלך ליוסף הוא פתרון למלך, שהפתרון שלו נוגע לכל העולם. אלה הדברים שאומר הספר זרע ברך. בא יפה תואר במדרש, הוא מוסיף על זה עוד יחידה אחת. אומר היפה תואר, ולפיכך עיכב הקדוש ברוך הוא שחרורו בשנתיים, כי אם היה נפדה מיד, היו אומרים ששר המשקים מסידר לו את זה. היו נותנים את כל הקרדיט לשר המשקים. ישב שם שנתיים בתוכו כדי להראות שהוא לא השתחרר בדרך הטבע, אלא הוא השתחרר על ידי הקדוש ברוך הוא, הוא שחרר אותו. והכל היה שווה, בשביל מה? כדי שידעו כולם שמעת השם הייתה הצלתו. ואם יקה שנתיים ימים ופרו חולם, הקדוש ברוך הוא סיבל ששנתיים יחלום, עד שיגיע הרגע הזה שהוא צריך לצאת החוצה, ויצא החוצה, וכך יגדל כבודו של יוסף הצדיק, והוא יהפוך להיות גם ממלא מקום, או מה שנקרא, הסגן של המלך, או המלך, פרו היה מלך בתואר, הוא היה בתואר בתפקיד, הוא היה משנה למלך, זה התפקיד שלו. על פי זה, אולי אפשר לצרף, אולי אני אומר את זה, בערבון מוגבל, אבל אני חושב שזה מה שכתוב כאן. במדרש בתחילת פרשת וייצא, בתחילת פרשת וייצא כתוב, אלה תולדות יעקב יוסף. אומרים חז"ל במדרש, כל מה שקרה עם יעקב קרה עם יוסף. וחז"ל עושים רשימה שלמה של משוואות. לא אין לנו את הזמן להקריא, זה עמוד שלם שם במדרש, נאמר רק כמה. אומרים חז"ל, זה נולד מהול וזה נולד מהול. זה אמו הכרה וזה אמו הכרה. זה אמו ילדה שניים וזה אמו ילדה שניים. זה אמו התקשתה בלידה וזה אמו התקשתה בלידה. זה אחיו שונא אותו וזה אחיו שונאים אותו. זה אחיו בקשו להורגו וזה אחיו מבקשים להורגו. זה רואה צאן וזה רואה צאן. זה נסתם וזה נסתם. זה נגנב שתי פעמים וזה נגנב שתי פעמים. לא שנגנבו שתי פעמים. אצל שניהם הופיעה המילה גניבה פעמיים. אצל יעקב כתוב גנובתי יום. וגנובתי לילה, ואצל יוסף כתוב, כי גנוב גונבתי מארץ העברים. זה נתברך באושר, וזה נתברך באושר. זה יצא לחוץ לארץ, וזה יצא לחוץ לארץ. זה נסע אישה מחוץ לארץ, וזה נסע אישה מחוץ לארץ. זה הוליד בנים מחוץ לארץ, וזה הוליד. תראו איך חז"ל הולכים אלה תולדות יעקב יוסף, ואומרים שלב שלב, כל מה שעבר על יעקב, עבר גם על יוסף. אני רוצה להגיע לקטע שלנו. זה מתגדל על ידי חלום, וזה מתגדל על ידי חלום. מי מתגדל? יעקב אינו על ידי מה מתגדל? שני דעות במדרש, במפרשים של המדרש. אחד, על ידי חלום הסולם. שם אמר לו הקדוש ברוך הוא בחלום הסולם, הנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בחלום הסולם ואמר לו את הדבר הזה. ויוסף מתגדל על ידי חלום, אומר רש"י במדרש, על ידי חלום של פרעה. פירוש הדבר שמה? שאותו מראה אלוקים. שעבר יעקב אבינו בהר המוריה, שהקדוש ברוך הוא מה אמר לו בחלום, הנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך ואשיבותיך אל האדמה הזאת כי לא אעזבך עד אשר עשיתי דמרתי לך. כל מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו שם, כאן בחלום הזה שחלם פרעה, ובא יוסף לפתור לו את החלום, הקדוש ברוך הוא היה איתו. אפילו פרעה אומר לו, אתה הודיע אלוקים עוד חזק, אין נבון וחכם כמוך. אומר התרגום במקום, אני רואה שיש בך רוח נבואה. פירוש הדבר, אותו גדולה שהיה ליעקב אבינו, אותו גדולה היה גם ליוסף הצדיק. אלה הדברים שניתן לחבר בפרשה הזאת בנושא הזה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אחרי שהסברנו את חלום שר המשקים, והסברנו למה הקדוש ברוך הוא סיבב את זה שכך יעשה מההתחלה, אני רוצה בעזרת השם להיכנס לחלום של פרעה, וקצת לדבר עליו בסייעתא דשמיא. כמובן שאפשר להרחיב בזה הרבה, אבל אין לנו את הזמן ואת היכולת, אבל אולי בעזרת השם פעם ניתן סדרה של שיעורים וענייני חלומות, איזה 4-5 שיעורים על ענייני חלומות, אז אי אפשר להקיף קצת יותר את החלומות. יש המון חלומות בתנ״ך, יש המון חלומות בגמרא, יש חלומות בזוהר, יש חלומות במדרשים, המון המון חלומות שרבותינו חלמו ומצאו פתרונות נאותים לחלומות. לא כרגע הזמן להתעסק, בעיקר חלומות של ראש השנה,
זה ודאי חלומות מאוד מאוד משמעותיים כידוע לכולם. פרו חולם, באים מקש שעתיים ימים, פרו חולם. מה הוא חולם? שבע פרות, לא משנה שהוא לא גילה את כל האמת מה שהיה בחלום, זה עוד נושא שצריך לדבר עליו, והמפרשים מדברים עליו, הוא לא גילה את כל החלום. הוא שינה פרטים פה ושם מהחלומות, הוא רצה לדעת אם יגלו את מה שהוא הסתיר, אנחנו אתה מחפשים את המטמון. אתה מספר חלום, מה אתה אומר? אתה בא לרופא, אומר, מה קורה לך? אתה אומר, המפרק. יש לך בעיה בלב, יש לך בעיה באוזניים וגם בברכיים, מה אתה אומר לו, אתה כואב פה, אתה רוצה שיתפל בזה? מה אתה מעלים את הנתונים? מה מונח בזה? אבל ככה פרו רצה, בדק לזה, סיפר ככה. אפשר לראות את השינויים, הכלי יקר עומד על זה, לא מפרשים. כולם עושים את השינויים. בוא תשימו לב, מה הוא חולם? הוא פרו חולם והנה עומד על היור. כאן הוא אומר שעומד על היור. ליוסף הוא אומר שעומד על שפת היור. נו. כך שינוי אחד, מה זה משנה איפה הוא עמד? מה זה משנה איפה הוא עמד? מה הוא חולם? שבע פרות ושבע פרות לא. הוא עומד על היור, לפי שיטת רש"י, מה הוא עומד? לא על היור. על מה הוא עובד? על פי שיטת רש"י הוא עובד על שפת היור. טוב, מה קורה? והנה מן היור עולות שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר, ותראינה באחו. והנה שבע פרות אחרות עולות אחרי מן היור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היור. ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר, את שבע הפרות יפות המראה והבריאות ויקז פרעה. השאלה הראשונה, אם הפתרון הוא על רעב ושובע, למה דווקא פרות? המצרים לא מקפידים לאכול פרות, הם יכולים לאכול חמור וסוס, אותו דבר. נכון? אז אתה יכול לאכול בשר, בשר חמורים בשרם של המצרים, שיאכלו חמורים. שא לא, כי השא אלוהים שלהם. אבל תאכל חמורים, מה בחרת דווקא פרות? אז הכלי אומר כבר בעל הטורים כאן במקום. ולמה פרות? כי מצרים נקראת בשם עגלה יפהפייה מצרים. כך כתוב. ויות וזה עגלה, לכן חתנו, נו נפלא, אז למה שבע? כותב בעל הטורים כאן, עד שהמצרים הם שבע אומות. כמו שכתוב בפרשת נויח, מצרים, לודים, להבים, נפתוחים, ומתפטרוסים, כסטוחים וכפתורים. אלה שבע אומות שמופיעים. בפרשת נוח אומר בעל הטורים, לכן יש לך כאן שבע פרות. בסדר גמור. וישן היה חלום שני. האשכנזים באמת ישן, או שהוא ישן רק בחלום והוא התעורר. דיונים שלמים כאן בדברי רבותינו מה היה. האם באמת הוא נרדם, או שבחלום הוא נרדם. יש הרבה אנשים שמה שנקרא חוב גורר חוב, אז הוא מאלה, הוא ישן והוא ממשיך את השינה. אז מה זה וישן? טוב, נפלא. וישן והיה חלום שנית, והנה שבע שיבולים עולים בקנה אחד בריאות וטובות. הנה שבע שיבולים דקות ושבעות קלים סומכות אחריהם. ותבלענה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הבריאות והמלאות, ויקז פרעה והנה חלום. ויהי בבוקר, ותפעם רוחו, וישלח ויקרא את כל חרטומי מצרים, ואת כל חכמיה, ויספר פרעה להם את חלומו, ואין פותר אותם לפרעה. משהו נפלא ביותר. מה כתוב כאן? רבותיי, אף אחד לא הצליח לפתור. רש"י אבא מבין שכן היה פתרון אחד. אבל הפתרון לא היה לפרעה. אמרו פתרון, אבל פרעה לא קיבל את הפתרון הזה. מה הפתרון שפתרו? מביא רש"י רק דבר אחד. שבע בנות אתה מוליד ושבע בנות אתה קובר. זהו. רש"י משום מה, את הדעה השנייה במדרש, רש"י לא מביא. מה הדעה השנייה במדרש? שבע מדינות אתה כובש ושבע מדינות מורדות בך. זה רש"י לא מביא. מה, לא היה מקום ברש"י? רש"י בחר לא להביא את זה. צריך לדעת למה. טוב. אומרת התורה, ואין פותר אותם לפרעה, אומר רש"י, פותר היה, אבל לפרעה לא היה. למה לפרעה לא היה? כי הדברים לא נכנסו אליו לאוזן. כך כתוב, אין פותם אותם לפרעה, אומר רש"י, פותרים היו אותם, אבל לא לפרעה. שלא היה קולם נכנס באוזניו, ולא היה, לא קורת רוח בפתרונם, שהיו אומרים לו, שבע בנות אתה מוליד, ושבע בנות אתה קובר. יפה מאוד, זה הפתרון. פרעה לא קיבל את זה, לא קיבל. למה פרעה לא קיבל? התשובה היא פשוטה מאוד. פרעה אמר, רבותיי, זה לא שתי חלומות. זה לא שתי חלומות. אלא מה? אומר להם פרעה, זה חלום אחד. כך כתוב הפסוק. ויקרא את חרטומי מצרים ואת כל חכמיה, ויספר להם את חלומו, ואין פותר אותם לפרעה.
הוא לא אומר ויספר את חלומותיו. מה הוא אומר? רבותיי, זה חלום אחד. מאיפה אתה יודע זה חלום אחד? הרי אתה יודע שיש פרות ויש שיבולים. אומר בעל העקדה, מביא אותו היפה תואר במדרש, אומר בעל העקדה, פרעה חלם גם את החלום וגם את הפתרון. לכן כתוב ותתפעם רוחו, ולא כמו שמצאנו אצל נבוכדנצר. שם כתוב ותתפעם רוחו, אומר רש"י, נבוכדנצר שכח גם את החלום וגם את הפתרון. יוסף הצדיק זכר את החלום ושכח את הפתרון, אבל הוא ידע את הפתרון. מה הוא חיכה? שמישהו יזכיר לו את הפתרון. הוא אומר, אוף, זה הפתרון, הנה, לזה חיכיתי, זה הפתרון. אבל אף אחד לא בא עם הפתרון הזה, אף אחד לא בא. מה אמרו לו? שבע בנות את המולין, שבע בנות את המולין. הוא אומר, זה לא הפתרון. שבע בנות את הכובש, שבע בנות את המולין, לא הפתרון. למה זה לא פתרון? למה לא פתרון? אומר הספר כלי יקר, אמר להם פרעה, רבותיי, זה חלום אחד, זה לא שתי חלומות. אם זה חלום אחד, אין לכם אפשרות לפתור לי את החלום הזה. למה? כי לפתור את החלום הזה אתם צריכים לחבר את הפרות והשיבולים ביחד. אתם צריכים לעשות מזה חלום אחד. אם אתם אומרים שהחלום אחד הוא על פרות ואחד על שיבולים, זה אחד פרעים ואחד שיבולים, אחד זה בנות ואחד זה מלחמה, זה לא הולך ביחד. הפותרים ידעו לפתור לו את זה. מה? הפרות הולך על מלחמה והשיבולים הולכים על בנות. למה? פשוט מאוד. אמרו לו, תשמע, אמנם פרות לא נלחמות. מי נלחם? שברים נלחמים, אומר הכלי יקר. איפה שברים נלחמים? שנאמר, בחור שורו הדר לו, וקרני ראם קרנה, בהם עמי מנגח את הארץ. מנקחים, נגח, שור נוגח. שור שנוגח, את ספורו. שור נוגח, נלחמים עם שור. נכון? פירוש הדבר, אמרו לו, אתה תהיה כזה גיבור, שאפילו פרה תנצח. אתה לא צריך מה שנקרא להשתמש עם שברים. בדרך כלל למלחמה עוצמה לוקחים שברים שינגחו, אתה לא צריך את זה. הם ראו בחלום שלו מה? שבע פרות שמנות. מה, שבע פרות שמנות? כן! אתה תהיה כזה גיבור שאפילו פרה שלכאורה לא זזה, פרה שמנה ולא נלחמת, אתה תהיה כזה חזק שאפילו פרות ילחמו בשבילך. כזה. ומה שבע פרות הרזות? שבע פרות הרזות, מה הן? אתה תהיה כזה חלש שהפרות האלה יהיה כאלה כחושות שיגברו עליך. אז הם לקחו את השבע פרות, למה? לשימוש בענייני מלחמה. אז זה לא פר, זה שור. אבל בסדר, אתה תהיה כזה חזק, כמו שנאמר, אפילו נקבה מנצחת. כזה מן גיבור אתה תהיה שאפילו נקבה, פרה, גם כתנצח. בחלק השני מה אומר? אתה תהיה כזה חלש שאפילו מה שנקרא תהיה פרה חלשה כזאת שיקברו עליך ברקע. מה הפתרון השני? שיבולים. מה זה שיבולים? שיבולים הולך על אישה. למה שיבולים הולך על אישה? פשוט מאוד. קראנו פרשת שבוע שעבר, אומרת התורה, שבא אשת פוטיפר לנסות לפתות את יוסף הצדיק. מה הוא אומר לה? הוא אומר שכל מה שיש בבית הזה נתן בידי. חוץ ממה? חוץ ממך, למה? כי אם את הלחם אשר הוא אוכל, כך כתוב הפסוק, ויעזוב כל אשר לא ביד יוסף ולא ידע איתו מאומה, כי אם את הלחם אשר הוא אוכל. אומר לנו כאן רש"י במקום, כי אם את הלחם היא אשתו, אלא שדיבר בלשון נקייה. אומר בעל הטורים, כי אם הלחם אשר הוא אוכל, גימטריה היא אשתו. פירוש דבר, לחם זה כינוי לאישה. שבע שיבולים, שבע נשים, זהו. אמר להם פרעה, לא רלוונטי. אמרתם פירוש יפה בפרות, אמרתם מלחמות יפה מאוד. אמרתם פירוש שיבולים אישה. זה חלום אחד. בבקשה, תייצרו לי חלום אחד. אין להם פותר, אמרו לו אדוני, אין, אנחנו לא מצליחים לייצר. אומר הכלי יקר, בסוף הצליחו החרטומים לייצר. מה הם ייצרו? ייצרו פתרון של שני חלומות בחלום אחד. איפה? בחלום של פרעה הצליחו לייצר ששניהם מדברים על בנות. מה אמרו לו? פשוט מאוד. כתוב בחז"ל שאישה יש לה שתי תפקידים. מה התפקיד של אישה?
להעמיד ולדות ולהציל את האדם מן החטא. כך מספר את הגמרא, אחד מרבותינו, הייתה לו אישה שהקנית אותו, זה היה בדורות הקודמים, היום זה כבר כמעט לא נמצא. הייתה אישה שהקנית אותו, והיות והאישה הקנית אותו, אז אמרו לה, תלמידי, תתגרש ממנה. מה הוא אמר? מה פתאום שאני אתגרש? לא דיין שמה שמגזות את בנינו ומטילות אותנו מן החטא, יוצא שמה התפקיד של אישה? תפקיד של אישה, להעמיד ולדות ולהציל מן החטא. אומר הספר כלי יקר, באו ואמרו לו, שבע פרות זה רמז לא לפרות, זה הכוונה לבנות, הכוונות שלך תפרנה ותרבנה, זה הכוונה פרות, הפרות הכוונה שהן תפרנה ותרבנה, זה מה שכתוב כאן בפרות. אז מה שחלמת שבע פרות שמנות, הכוונה שברוך השם, הבנות שלך יעמידו הרבה ולדות, יהיה לך מאה הרבה נכדים, נפלא ביותר. ומה זה השבע שיבולים? אומר זה על הלחם, כאשר הוא אוכל. אז האישה יש לה שני תפקידים, ראית פרות, אז הבנות שלך תפרנה ותרבנה, וראית שיבולים, כי אם אתה לחם, להציל את האדם מן החטא. נו, זה הטבה. אז למה הוא לא קיבל את זה? הנה, כבר אמרו לו חלום אחד, כבר יש פתרון אחד, אז למה הוא לא קיבל את זה? אומר הכלי יקר, אמר להם רבותיי, ואין פותר אותם לפרות. אמר להם רבותיי, אני מלך. אני לא בן אדם פשוט. פרות ושיבולים, שבע בנות, זה כל באדם פשוט יכול לחלום, שיש לו שבע בנות. בסדר, יש כאלה שלהם זה, הם צריכים לעשות הטבת חלום על חלום כזה, ויש כאלה שמחכים לשבע בנות, כל אחד לפונדר גדילי. נו, נפלא ביותר, אומר לך פחות, מה, שבע בנות יבדו לי, ושבע בנות, מה זה נוגע אליי? רובן, שמעון, רסקל, אברהם, מוסטפא, פרוק, כולם יכולים לחלום את החלום הזה. אני מלך, ואם ביקש נתן ימים ופרעה חולם, מה אמרנו מקודם? שחלום של פרעה זה לא חלום של אדם רגיל, אלא מה? זה חלום של כל העולם כולו, כי המלך שולט בכל העולם כולו. למה זה משנה לעולם כולו אם יש לי שבע בנות או 11 בנות או 3,000 בנות? למה זה משנה בעולם? בטוח שזה לא הפתרון. זהו. עד כאן הדברים של הכלי יקר. רבותיי, אפשר להעריך בזה דברים נפלאים ונוראים שיש כאן בחלום. אני רוצה לשאול אתכם, יקיר הכרת דאלעד. שאלה פשוטה מאוד. שנים מציקה לי השאלה הזאת ולא מצאתי לה מנוח. השבוע מישהו אמר לי תשובה, ואמר, אם היה לידי, הייתי ודאי מחבק אותו ומנשק אותו על התשובה הזאת, למרות עידן הקורונה. למה? זו תשובה שמה שנקרא גילוי אליהו, דבר כזה. שנים אני מחפש שעת, וכולם ענו לי תשובה אחת, מה שאני אמרתי גם לעצמי. אני רוצה לשאול אותך, אדם יקר תושב אלעד, מבעקיבתי כקרת לאלעד. שוחד למטה. אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד פשוטה. אם היה נכנס כאן לבית הכנסת הזה, נכנס בן אדם, אומר, רבי משה, תעשה טובה. חלמתי חלום על שבע פרות ושבע שיבולים. מה היית פותר לו? אתה תלמיד חכם, מה היית פותר לו? נכנס אדם מבחוץ, לא שייך לאלעד, אומר, אל תשאל, חלמתי חלום. אני עומד על שפת הירקון, ומהירקון עולים שבע כבשים, ושבע כבשים שמנות, ואחרי זה יצאו שבע כבשים רזות, והרזות אכלו אותם. אתה לא רוצה ירקון, שיהיה בפארק הלאומי. לא אכפת לי איפה. עלו מתוך הפארק הלאומי שבע כבשים שמנות, ואחרי זה באו שבע כבשים רזות. אחרי זה השבע שיבולים, עלו בשבע שיבולים. מה אתה היית פותר לו בשכל התורני שלך, הפשוט, ההגיוני, הצרוף שלך? היית אומר לו שבע בנות? לא. לא. היית אומר לו שבע מלכויות? לא. לא. מה היית פותר לו? היית פותר לו משהו שקשור לחלום הזה. על מה הוא חולם? הוא חולם על בנות? הוא חולם על מלחמות? הוא חולם על אוכל. אוכל, אוכל, אוכל. אתם מבינים מה זה אוכל? פרות זה אוכל, ושיבולים זה אוכל. אז אם הוא חולם על אוכל, אז מה כל כך פשוט לענות? שבעה חודשים, שבעה ימים יהיה לך אוכל, ושבעה ימים לא יהיה לך אוכל. שבעה חודשים יהיה לך אוכל, שבעה חודשים לא יהיה לך אוכל. אוכל זה לאו דווקא אוכל. אוכל זה גם פרנסה. אוכל, בשביל מה יש לך פרנסה? בשביל לאכול. אז שבעה חודשים, בעזרת השם, יהיה לך פרנסה בשפע. שבע שנים יהיה לך פרנסה בשפע, ואחרי זה יבוא קורונה, ויהיה לך שבע שנים רעב. יפלא ביותר. פתרון פשוט, פשוט והגיוני. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. החרטומים האלה,
אחד מהם לא העלה במחשבתו שמדובר באוכל. אתה מדבר על פרות, אתה מדבר על שיבולים, אתה מביא כל האופציות שבעולם חוץ ממה? חוץ מאוכל. שבע מנות המוליד, שבע מנות הקובר, שבע מנות הקובר, שבע מנות החמאס, הכל יש לך. פתרון פשוט, אתה מדבר איתי על אוכל, אתה ענה על אוכל, לא הבנתי. אף אחד מהחרטומים, לא חרטום ולא חכם, אחד שיבוא לפרעה אומר, סליחה, כבודו, אני לא רוצה להתערב, בנות, זה דבר נחמד, שבע בנות יהיו לך, שבע חתנים טובים בעזרת השם יהיו לך, אתה תקבור אותם, הכל בסדר גמור. שבע מדינות, הכל נחמד מאוד. אבל סליחה מכבודו, אוכל, פרות זה אוכל ושיבולים זה אוכל, זה החלום, אז הפתרון מסביב לאוכל, או פרנסה, או אוכל, או דיאטה, כל האופציות שקשורות לאוכל, או שאתה תאכל הרבה, תראה כמו פרה, ואחרי זה תתכבד מכתוצאה מקיצור קיבה, כל האופציות תעלה מסביב לאוכל, הכל הולך, אבל דבר אחד לא מובן, חרטום אחד, חכם אחד, לא מביא את הפתרון. מה התשובה שכולם עונים, ואני עניתי לעצמי אותה תשובה, 50 שנה. הקדוש ברוך הוא עיוור את עיניהם של החתומים. תשובה פשוטה, לא? זהו, קדיש לרבנן. 50 שנה אותו תשובה, 50 שנה. השבוע אמר לי יהודי, שורה בספר אמת ליעקב. אמת ליעקב זה ספר של רבי יעקב קמינצקי. אני לא מצאתי את זה שם, ולא משנה איפה זה נמצא. יכול להיות שכתוב בספר אחר של יעקב קמינצקי. אמר לי זה בשמו, ואני אומר דבר בשם אמרו. אני אומר את הדבר שלו, על פי מה שהוא אמר לי, זה שורה אחת, אני עשיתי מזה קילומטר. רבותיי, אני רוצה לומר דבר נורא. מצרים מעולם לא חוותה רעב. אין מושג של רעב במצרים, אין מושג כזה. למה? רעב, אין רעב. למה? כשהתורה כותבת לנו פרשת בראשית שארבע נהרות יוצאים עדן, ואחד הנהר שיוצא שם קוראים לו פישון, והפישון הזה הוא משקה את כל ארץ החבילה, נכון? אשר מה זה ארץ החבילה? מה כתוב שם בפסוק? מה? מה יש בארץ החבילה? הוא משקה את הנילוס, אומר רש"י. ומשם גודלים, או פישון, הכוונה שמגדל פשתן, יוצא שמה? שהארץ הזאת מקבלת כל הזמן מים. כל הזמן מקבלת מים הארץ הזאת. נפלא ביותר. רבותיי, מה קרה מזה כתוצאה מזה שהמקום הזה קיבל כל הזמן מים? אתם יודעים מה קרה? הפכו את המקום הזה שמספק להם מים למצרים, הפכו אותו למה? לאלוהה. הפך להיות אלוהה. היור היה אלוהים שלהם. איפה אני יודע? רש"י כותב את זה, פרשת וירא, בעזרת השם נקרא. שואל רש"י, ולמה עלתה להם מכת דם תחילה? למה עלתה להם מכה ביור תחילה? מה אומר רש"י? כה אמר השם בזאת תדע כי אני השם, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביור ונהפכו לדם. אומר רש"י, לפי שאין גשמים יורדים במצרים, ונילוס עולה ומשקה את הארץ, ומצרים עובדים לנילוס, לפי כך הלכה את אלוהיהם, את יראתם, ואחר כך הלכה אותם. אומר אור החיים הקדוש, בזאת תדע כי אני השם, שציין ידיעת השם באמצעות דרך מכה זו, על דרך אומרם כי נילוס היה למצרים אלוהה, על כן רשם השם בהכאת היור לדם, ואמר, בזאת תדע כי אני השם. כשאני אכניס לך מכה באלוהים שלך, אתה תדע מי המנהיג של העולם. הבנת? רבותיי, כשאתה רוצה לדעת המקום הכי יפה בעולם היום, מה המקום הכי יפה בעולם היום? מצרים הכי יפה? סיסי. שווייץ. שווייץ זה המקום הכי יפה בעולם. לא ככה, שווייץ, אני לא יודע, אני השתנה. שווייץ הכי יפה בעולם. הרים וגבעות. וים, ושלג, ומים. שם אתה עושה ככה חור עם הרגל, פתאום משפריץ לך צריך להביא אבן, שלא יתיז עליך זרנוקה. למה? כל מים, כל מקום זורם שם מים. המקום הכי פורח, הכי מלבלב זה שווייץ, אוסטריה, מקומות יפים. כשהתורה רוצה לציין באותם זמנים את הארץ שהכי פורחת ומלבלבת, את מה עשינו? מצרים. מאיפה אנחנו יודעים? פרש עוסך לכו. ויצא לא תת עיניו, וירא את כל כיכר הירדן, כי כולם משקה. לפני שחט את סדום ואת המורה, כגן השם כארץ מצרים בו אחת צוהר. מה אומר שם רש"י? כגן השם לאילנות, כארץ מצרים לזרעים. כמו גן עדן לפרחים, לאילנות, ככה מצרים לזרעים. רש"י פרשת עקב,
כי הארץ אשר אתה בא שם לרשתה לא כארץ מצרים. מה יש בארץ מצרים? אומר שם הרש"י במקום, ארץ מצרים המקום הכי משובח מכל הארצות, שנאמר כגן השם כארץ מצרים. המקום הכי משובח, מצרים המקום הכי משובח. רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש מישהו, איך הוא מעניש אותו? איך הוא מעניש אותו? אמרתם מה, התפללתם מה נפקר? מה כתוב? כתוב בפסוק, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, ואז למה לא תיתן לי צבולה, ואז מה תהיה התוצאה? ובדתם מהרה מעל ארץ התורה. אתה רוצה להעניש מישהו, מה אתה עושה? הקדוש ברוך הוא סוגר את ארובות השמיים. צאו עכשיו לרחוב, הגשם יורד, איזה יופי, גדול יום רידה שמים כתחייה, שמתים! כי אם אין גשם, אז מתים, רבותיי, גמרא במסכת תענית. מה קורה אם יש לך מגפה ואין לך גשם? על מה אתה מתפלל? על מה מתפללים? מה אומרת הגמרא על הגשם? למה אתה מתפלל על הגשם? כי אם תעשה המגפה ולא יהיה אוכל, בין כה ימותו. אז תפלל על הגשם. ובדבר, גשם זה הדבר העיקרי. מצרים לא צריכים גשם. למה? הכל פורח שם. למה הכל פורח? הנילוס עולה, סותמים את זה, הנילוס עולה למעלה, משקה את כל מצרים. כל מקום שאתה מוציא, הכל גודל שם, פירות, מלבלבים, זרעים, הכל צומח שם באותם זמנים. רבותיי, כשהיה רעב, היה רעב, לאיפה הלכו? פרשסך לכו. מה אומרת התורה? ויהי רעב בארץ, וירד אברהם, מצרימה. למה אתה הולך למצרים? לך לירדן, לך לסוריה, לך ללבנון. מה התשובה? אם יש רעב, לאיפה הולכים? מקום אחד אין רעב. איפה אין רעב? מצרים אין רעב. הלאה. ויהי רעב בארץ מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם, וילך יצחק אל אבימלך מפלישתים גרבה. לאיפה הוא מתכוון ללכת? למצרים. מה לא אומר לקדוש ברוך הוא? וירא אליו השם ויאמר אל תרד מצרימה. למה? שכון בארץ אשר אומר אליך. אל תרד למצרים. למה למצרים? מצרים יש אוכל, בכל מצב יש שם אוכל. למה יש שם אוכל בכל מצב? לא חושב, יש להם נילוס, נפלא ביותר. דוד המלך אומר בתהילים, האשכנזים אומרים את זה בשבת, שאומרים עבור רחמים, הפסוק האחרון, מנחל בדרך ישתה, על כן ירים ראש, אומר רש"י במקום. בגלל שמצרים שותה מן הנחל, היינו מן הנילוס, לכן מה? הרים ראש הבחור. מי יוריב אני עשיתי לי, אני גדול. כולו מטר, ועושה רעש כאילו היה קילומטר. מה? יש לו מים, אתה לא יכול להיים עליו. לסגור לך את השיבר, נסית את... אין, הכל מים אצלו, שום דבר. סותם את הנילוס, יש שטפה בכל מצרים. יוצא שמה, אי אפשר להיים על מצרים. למה? כי מצרים יש להם מים בשפע. מי המים שלהם? נילוס. מה הנילוס שלהם? אלוהים שלהם. אומר הספר אמת ליעקב, כך אמר ליהודי בשם האמת ליעקב. אבותיי, אף חרטום. הפתרון היה בפה כולם. כולם אמרו שבע פרות ושבע פרות, שבע שיבולים ושבע שיבולים, יש שבע שנות צובע ואחרי זה שבע שנות רעב. מה יבוא לפרו, מה יגידו לו? אבאלה, אנחנו רואים שבע פרות, שיתנו שפע גדול בכל מצרים, ואחרי זה יבואו שבע שנות רעב. מה זה אומר שיבואו שבע שנות רעב? שהנילוס יוצא לחופש. ובעברית צחה, איך קוראים לזה? הנילוס, זיכרונו לברכה. האלוהים שלכם מת! אם יבוא חרטום אחד, ויעשה את זה ככה רק מה שציוץ קטן, הולך להיות רעב, לא יהיה יאור, אתה יודע מה הוא עושה? לא! הוא מחבר, הוא מנתק את הראש עם הגוף, ברגע אחד. כולם ידעו את הפתרון הזה, זה לא חוכמה גדולה. הפתרון, אתה יכול להגיד, הקדוש ברוך הוא העלים מהם את הכל, הכל נגמר. אומר רבי יעקב, כמסי, ודאי. זה הם חותמים על אוכל, אוכל נמצא בפרשת. אז מה אתה חולם, על בנות ושיבולים? פשוט מאוד. הם פחדו להוציא מהפה שלהם החוצה, הולך להיות רעב, למה? הוא פשוט יהרוג אותם. אמם אמרו לו, שבע בנות, שבע שיבולים, לא מסתדר. בא יוסף ואמר, פרוי, אני רוצה לפתור לך את החלום, אבל זה לא אני. זה לא אני. בלעדיי, אלוקים יענה סופו. האלוקים שלי רצה להביא לך הודעה שהאלוהים שלך יוצא לחופשה. הבנת? ולא לשבע שנים,
בנביא יחזקאל כתוב, אתה יודע לכמה שנים נסע לחופשה? חוץ מהשנתיים עוד 40 בימי יחזקאל. רעב של עוד 40 שנה, מדבר רבינו בחיי, חטפו המצרים. בא יוסף ואומר מה שנקרא בפנים שלו, אומר, אדוני, האלוהים שלך יוצאים לחופש, סגור, אין יותר מים במצרים, אבל זה לא אני. את אשר האלוקים עושה, הגיד לפרעה, הוא שלח לך את זה. ועל מה שחלמת את זה פעמיים, כי ממהר אלוהים לעשות אותו. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. האלוקים שלי מסר הודעה, והאלוקים שלי רצה להעביר לך, שהאלוקים שהאלוהים שלך יוצא לחופש, הוא הולך לייבש אותו, ולא יהיה מים, יהיה רעב. אחרי שהוא דוחף לו את זה כל כך הראש, פרעה נזכר, או, זה באמת הפתרון. אני ראיתי את הדבר הזה. מה הוא אומר לו? פתאום הוא נהיה יהודי מאמין. אחרי יודיע האלוקים אותך את כל זאת, אין לבוא וחכם כמוך, אבל מבורד יותר. הוא נהיה מאמין, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא. יוצא שמה? שיוסף בא תחילת הקירת אבוי דזורה במצרים על ידי יוסף. ופרעה יפך להיות מאמין שהקדוש ברוך הוא הולך להשבית לו את האלוהים שלו. את אשר האלוקים עושה, יגיד לפרעה. אחרי הודיע אלוקים אותך את כזאת, אין אבון וחכם כמוך. הוא התחיל להאמין בו. יוצא שמה? שיוסף הצדיק כאן החדיר בראש השנה. כשהוא עמד לפני פרעה, אם מתי זה היה? בראש השנה. כך כתוב בגמרא בראש שונה י"א. עומד בראש השנה בפני פרעה, ומה אומר לו? האלוקים שלי הוא שליט על הבריאה בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. השלטון שלו שלטון ללא מתרים, הוא הולך להרוס את האלוהים שלך. לא יהיה פה, יהיה פה רעב. בחיים לא הדבר כזה. יוצא שמה? שיוסף הצדיק באמירה שלו אמר את האמירה הנכונה והשריט גם בפרק פרוי שיש מנהיג לבירו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שראינו את הרעיון הנפלא הזה, נוכל להתחבר בעזרת השם ליוסף. רבותיי, יוסף הצדיק, הסמל שלו מה? להזכיר שם שמיים על כל צעד ושעד. כל מקום ומקום, דיברנו על זה כבר בשנים עברו, להזכיר שם שמיים בכל מקום ומקום. אם הזכרנו בשבוע שעבר את המגל לעמוק, שמה אומר? שכל הגזרות של היוונים מה היה? כנגד יוסף הצדיק. מה הגזרה יוסף הצדיק? מזכיר שם שמיים. מה הייתה הגזרה שלהם? שלא יזכר שם השם. לא יזכר. כל מי שיזכיר שם שמיים ידקר בחרב. למה? כי יוסף הוא מזכיר שם שמיים. הוא מזכיר שם שמיים, צריכים לבטל אותו. אם ככה מה? מה התיקון של זה? ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. מה זה שם גדול או קדוש? הידי זה התרבה והתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וזה היסוד הגדול של היום הגדול והנפלא הזה של ראש השנה. וכולנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. זה מה שעשה יוסף הצדיק. במצרים המליך את הקדוש ברוך הוא למלך. רבותיי, אם ככה, אנחנו נמצאים בסיום ימי החנוכה. וכולנו יודעים שבעזרת השם ביום שישי יש זאת חנוכה. כתוב בספרים הקדושים, שזאת חנוכה מכוון כנגד מה שאנחנו אומרים בברכת יוצא אור, אנחנו אומרים פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות. מה האחרון? האחרון הוא אדון הנפלאות. היום זה הנר השביעי, זה כנגד נורא תהילות. אתמול הנר השישי היה בורא רפואות, ביום שישי יהיה אדון הנפלאות. אמר האדמו"ר מבובוב, זה מה שכתוב, מעת השם הייתה זאת, זאת חנוכה, היא נפלאות בעינינו. היא נפלאת בעינינו, זה היום שבו אפשר לייצר פלאות. רבותיי, מי מאיתנו לא צריך פלאות, מי מאיתנו לא צריך ישועות. בזאת חנוכה אפשר לפעול את הישועות. אני רוצה ברשותכם להקדיש את השיעור שאמרנו היום, לעילו נשמתו של יהודי גדול שנפטר אתמול בארצות הברית, והיום הוא בא לארץ הקודש, הרב אברום נחמן וולפסון, בן הרב זאב, יהודי, מה שנקרא היה טוירו, וגמילוס חסודים כערכות. בדיוק היום חשבתי בשעת הדלקת נרות, כתוב בך במפרשים כתוב ששמונת ימי החנוכה מכוונים כנגד שמונת בני לאה. הרי כדוע לכולם יש שמונה נרות וחנוכה שייך כנגד לאה, אז שמונה הנרות כנגד בני לאה, אז ששת הנרות הראשונים זה כנגד בני לאה, ושניים האחרונים זה כנגד בני זלפה, אז האחרונים זה כנגד גד ואשר, זה האחרונים. אז יוצא מה? ששתי הנרות האחרונים, הראשון זה איסוכו והשני זה זבולון. אז הנר החמישי זה איסוכו,
והנר השישי זה זבולום. נפטר הרב הרב רון וולפסון, הוא היה מה שנקרא החיבור של שניהם ביחד. הוא גוף התוירו, אדם תלמיד חכם מופלג, שכל חשקו וכל רצונו לעסוק בתורה, הוא היה זבולון, מחזיק תורה ברמות שאי אפשר לתאר ואי אפשר להבין. שבעזרת השם, הזכויות הגדולות שהוא עשה, המעשים הכבירים שהוא עשה בהחזקת תורה ולימוד תורה, יהיה לנו האדם הזה למליץ יושר בפני כיסא הכבוד, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויעשה איתנו את הפלא הגדול, שישלח לנו משיח צדקנו במהרה בימינו, ונזכה לראות באורו של משיח, בהדלקת המנורה הטהורה בבית המקדש, שיבונה במהרה ובימינו אמן.